ניחוח המקמק מטייל באוויר על גב הרוח אל פתח העיר, שם עומד אדם עם זיכרון ליום ישן, ממלא ריאותיו באוויר צלול בנשיפה החלטית, יוצא לטיול, יוצא לטיול. ניתק מסורגי עונשו, קל כנוצה מפלס דרכו, כשיקור חושים נסחף אחרי ניחוח החופש הרב, החופש הרב. בהגיעו אל קצה החושך, שם סיים את מסעו, כשגופו נותר בכלוב, וריח החופש נשא את רוחו, נשא את רוחו.